הוא בעצם האשים... רגע, אבל אינסטנקטיבית? לא, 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 אני הבנתי שזה הלכה, בסדר? לא חושב שזה הלכה, אבל איך שאני רואה את זה לפחות, הוא בעצם האשים אותו בהתעסקות ברפריאליות, בכל מיני, מה הוא היה? בכל מיני סיפורים. אבל הוא עצמו בעצם, בזה שהוא עשה את זה, הוא עושה בדיוק מה שהוא האשים אותו בעצם. זה השתקפות, כן. גם נכון. היה פה סוג של שפת דימוי. כאילו לא, אבל אם משהו מתנה, אתה עושה לצחוק. היה פה סוג של שפתה, בוא נקרא לזה ככה, אבל אני שואל שאלה עכשיו. הוא אומר לו, מה אכפת? שנייה, רגע, אחד אחד עכשיו. הוא אומר לו, שנייה, מה אכפת לך מהנשים? זו אותו שאלה? מה אכפת לך מהנשים? מה אכפת לך ממנו? אה? מדייק לך. אמרת לא מה אכפת לך מהנשים, נכון? אז למה אתה אומר את זה עצמו? מה אכפת לך? אני באתי נקודה ספציפית. אז גם הוא עולה בעיה. סליחה, אני באתי נקודה ספציפית. אבל למה אתה? ואתה חושב שזה טוב לדאוג לאחרים? כן, אבל לא. אז למה אתה שואל? אה? אז הוא עכשיו מזדהה עם הכן. לא, אתה גם דואג לו. לא משנה, בואו נתקדם. מה אתה רואה? אני בכל מקרה, חברים, בכל מקרה, אני אישית רואה את השאלה שלו כלגיטימית. אני אגיד, רגע, לא, אני רוצה להסביר לך, הכל של הילדים, למרות ששום שאלה לא לגיטימית, גם הכל של לגיטימית. אבל השאלה שלו, במצד האמת, היא שאלה הכי חכמה בעולם. בן אדם כותב ספר, הוא מנסה להבין למה זה נכתב ככה. זה למה נכתב אחד, לא, ואז זה נושא אחר. הוא רוצה להבין... הוא שואל למה דווקא בפורמט מסוים ולא בפורמט אחר, אבל אני שואל את זה על כל דבר. אנחנו מכירים את התשובות שלו. אני מסביר לך, הוא קרא טקסט, והוא רוצה להבין, נגיד שעכשיו מישהו בונה רכב, אתה לא שואל אותו למה בנית את הרכב ככה, למה לא שמת פה משהו אחר? בוא נגיד עכשיו, אני כמובן, זו הייתה לי שאלה כזאת ששאלתי את הפרופסור שלי, שעשה את המבחנים לאיזושהי פרק שעשינו בפסיכולוגיה. רציתי להבין, כאילו, אתה יודע, איך כאילו מחברים למבחן, ומה בודקים, ומה זה. הוא אמר לי תשובה מאוד פשוטה, מאוד פשוטה. אתה שואל לי שאלות מצוינות, כרגע זה לא מקום שלך. נכון. כאילו, אתה לא יכול, אם תהיה, כשתגיע לרמה הזאת, אוכל להבין מה עכשיו אני יכול להגיד לך. אין לך עדיין את הידע הזה. אתה תעצור לך, נשאר המון. אבל אני איזה שאלה אחת. רגע, אבל זה בדיוק הפשע של המורה שלך. אתה יודע למה המורה שלך לא יושב פה? כי הוא לעצמו אומר שיש דברים שהוא לא יכול להבין. כל הגישה עקומה. מה אתה חושב שכשיש לו שאלות על היקום, הוא אומר, לא, זה לא הדרג שלך, זה מה שהוא אומר לעצמו, זה מה שאמרו לו קודם, זה מה שהוא אומר לך. עכשיו אני רוצה לספר לכם סיפור. כן. סיפור זה בסדר, אוקיי? הייתי באיזה קטע של דתיים, דיברתי איתם. דו-שיח. כן, דו-שיח. דו-שיח, לפעמים אני משוחח. אתה מספר. אחר כך אני אתן לך את התאריך את השעה. לא, זה בשבועות האחרונים, זה מה שמעניין אותי. ממש לאחרונה. אה, זה מוזר. אתה אומר אולי זה לפני הרבה שנים. לא, עכשיו. טוב, טוב, בוא נתקדם בסיפור. בסיפור טרי, עכשיו תסתכל. עכשיו, דיברנו שם על הנושא של משה רבנו. אז הטיעון שלי היה שכל אחד יכול להיות כמו משה רבנו. כל אחד, בתוכך יש, איך זה התחיל? מישהו שם אמר, אבל מזה עכשיו אנחנו נגרס לשיחה חדשה, אז נעשה את זה בווידאו נפרד. טוב, את הנושא הזה הבנו? לא, אני רק רוצה... כן, אז בוא נמשיך לנושא הזה. אני רוצה לדעת, אחרי כל מה שהוא שאל, הבנתי, סבבה, הוא בא מנקודה אחרת. מה אכפת לי אם אני הולך לפעולה בו לסרט מטריק, בסופו של דבר אני מקבל את הוואו שלי, ואני אכפת לי מהבמה. אני אסביר לך, אני אסביר לך. הוא... רגע, תעצור, רגע, תעצור שנייה. קודם כל, גם אם הסרט טוב, אם הסרט ממש עשה לך את זה, אתה הולך לבימה ואומר לו, תעשה עוד סרט. איזה עוד סרטים יש לך, נכון? בשאיפה שאני יכול להגיד. אתה אפילו הולך ללמוד למה את הבימאי. נכון, נכון, אז הוא הגיע אל הבימאי, אז הוא מנסה להבין את דרך החשיבה של הבימאי. אם אתה עכשיו הולך למסעדה, ואתה אוכל אוכל מה זה טעים, אתה לא שואל את השף איזה תבלין יש בזה? כן, נכון. אתה לא אומר לו, תגיד לי, למה הוספת פה את זה? זה חשוב? למה אתה שואל אותו, מה אכפת לך? כי אתה רוצה ללמוד. כי הוא מנסה להבין מה התהליך שקורה מאחורי הקלעים. אבל אני בא קולה פה מידע, מה אכפת לי עכשיו מה התהליך? אז אני מסביר לך, אני מסביר לך, אני מסביר לך, תקשיב. תקשיב משהו, תקשיב. הוא דיבר על הספר הזה, על מה שהוא קרא טקסט. עכשיו, כשאתה קורא את הספר, בפרק הראשון כתוב שהספר הזה הוא כולו הקדמות. הוא כולו משל ונמשל למשהו אחר. זאת אומרת שכשאתה קורא את הטקסט, אתה גם אמור להבין את הטקסט, אבל אתה גם אמור להבין מה יש מאחורי הטקסט. זה חלק מהלימוד, זה לא רק מה כתוב, הבנתי? הנה, העיקר תלוי בגישה. אוקיי, העיקר בגישה.
זה גם זה, אבל חלק מהלימוד של הספר הספציפי הזה, זה לחקור את מה שיש, למה זה נכתב ככה, למה זה לא נכתב אחרת, מה השכל שבזה. חלק מהלימוד. מה לא באמת השאלה הזאת, להבין למה הוואו הזה בסוף? כי ככה, כי ככה אתה מפתח את החשיבה שלך, כי אתה לומד עוד משהו על, על, על הדבר. אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה הולך לאיזה אירוע, והאירוע בנוי בצורה מסוימת, באיזה סדר כרונולוגי. עכשיו, יש סיבה למה עשו את זה בסדר הזה, או שאין סיבה, אבל לפעמים יש סיבה. ואם אתה הולך ואתה שואל, למה עשיתם את זה ככה? אז מסבירים לך, אתה אומר, עכשיו למדתי מזה משהו. תוך כדי השאלה, אני מבין שיש סיבה. אני רוצה להוסיף עוד דבר. הסיבה שהוא שאל אותי, למה כתבתי את זה ככה, זה כי הוא גם רוצה ללמוד לעצמו, כשהוא מדבר עם אנשים, איך לדבר איתם. זה בעצם אותו שאלה. הוא מדבר עם אנשים, הוא רוצה ללמוד איך לדבר איתם, והוא מנסה ללמוד מאיך שאני מדבר איתו בספר, איך הוא יכול ללמוד מזה לאיך הוא צריך לדבר עם אנשים. תבין, זה לא סתם שאלה. כן, כן, אני מסביר לו, אבל איך זה קשור אליו? אתה הבנת איך זה קשור אליו? כי הוא רוצה ללמוד לגביו. אבל אני רואה את זה עוד הפעם, אם אתה תורך לגישה הזאת, אתה לא יודעת שאני מבין את התשובה. רגע, תעצור, תעצור. באמת שאלה. מה? רגע, התשובה הכי חזקה שקיבלתי. אתה לא מדבר איתו, אתה מדבר איתו. אני מניח, בתור נקודת ההנחה שלי, לפי ההבנה שלי, שיכול להיות שיש את הצד השני, ושאולי אני טועה, ושאין שאלה ואין תשובה, וכן אני מתחיל לדבר. בסופו של דבר, אם אתה לא יודע ואתה הולך לשכנע אחרים, אתה מיסיונר. כמו כל דבר אחר. מה אתה עושה עכשיו? זה מה שאני אמרתי. מה עכשיו אתה עושה? מיסיונרי. מה עכשיו אתה עושה? אתה מיסיונר, כי אמרנו שאתה לא יודע, ואתה מנסה לשכנע אותנו ברעיון. לא, אבל נו, אז אני לא אעשה בלדר אף פעם. לא, רגע, לא אכפת לי. לא אכפת לי. לא מעניין אותי. אתה תקשיב. אתה תלמד, אתה תלמד. אתה צריך לעמוד במה שאתה אומר. לא מעניין. אבל איך עכשיו אני אתקשיב? אני יכול לבוא למישהו, סתם דוגמא. לא, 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 אני אתן לך תשובה. תגיד לו, בוא תשמע, בוא תתעניין, אבל אני לא יכול להגיד לו, אני יודע. תקשיב, תלמד משהו. אם אתה לא יודע משהו ואתה אומר אותו בביטחון, אז נניח שאתה מסכים איתך. נניח שאתה מיסיונר. נניח. אבל אתה היית צריך להגיד את מה שאתה אומר עכשיו כשאלה. אם זה נכון שמי שלא יודע ואומר משהו, האם זה נכון שהוא כמיסיונר? אבל אתה לא אמרת את זה כשאלה. למדתי כשאני יכולה להגיד. אתה אומר את זה בביטחון. נכון, זה סוגר. אני ראיתי הסיבות. אני רוצה שתקוע את כולם. שבמוגרנו לגבי מה שאמרת כאילו לאשר, בלי שמות וזה לא מעניין. לא, שם אולי שזה. שאני רוצה כאילו, עכשיו אני רוצה גם לדעת איך להסביר את זה לאנשים אחרים, מה שקראתי. ואז כאילו שאני שואל אותך בעצם, זה יכול לעזור לי, וזה בעצם. נכון, נכון. אני חושב את כולם איך זה עזר לי. אוקיי. אני חושב את כולם איך זה עזר לי. כי הנקודה פה, זה הנקודה שבשביל, אם הייתה רק נפרדות אחת, זאת אומרת, כאילו, נגיד, לצורך העניין שולחן, או כיסא, מלבד בעולם, וזה כל מה שהיה, אז בעצם לא היה פה גם שולחן, לא היה פה כיסא, כי לא היה לי משמעות של שולחן. זה תופס את כל הזמן מהמקום, וזה רק זה. והראה לי הסימון עכשיו, שבתהליך הקריאה שלי, זה רק רגע, שבעצם, ולא הייתה לי תמיד האמת, כאילו, אז, ולא הייתה לי בזה, כאילו, לא הייתה יכולת להכניסה באמת, כי היא לא הייתה, כאילו, היא לא הייתה גלויה. ואז, כשקראתי את זה, אז עשיתי אנלוגיה, וכל מיני דברים שאני כן מכיר לכם. איך זה מסתבר? דוגמה, אם הייתי ישבתי ליד איזה נחל וראיתי ילדה בגיל 5 וילדה בגיל 12, אז בשבילי ניסיתי, לא יודע, הם היו בשבילי איזשהו, ראיתי אותם לתור איזושהי נפרדות מסוימת אחרת, למרות ששתיהן מחוות, ולא יודע, כאילו, לדעת איזה תהליך מסוים, כאילו, וניסיתי לקשר את זה, כאילו, איך זה, איך זה, כאילו, באחד מקיף. מה זה אומר? והייתי גם בטבע, אבל אני לא יודע מה, ואז, ועכשיו אני מבין כאילו את המשמעות שאתה חשיבות של זה שהיו לי בתהליך עוד דברים שלא רק על המילה האמת. לא רק על המילה האמת. ותנו לך להלביש את זה לפתח את זה במחשבה שלך למון כיווני. הרבה פעמים קרה לי עכשיו רגע, רגע, אני רוצה להגיד עוד משהו. עכשיו, מה אתם חושבים שמציק לנו? למי? לא, זה בחור ששם בפינה. הוא? אני אגיד לך מה אני חושב שמציק לו. מה מציק לו? מה שמציק לו זה שקשה לו למצוא עניין בדו-שיח שביני לבינו. זאת האמת, נכון? בוא, יפה. אז קודם כל שנדע מה באמת מציק לו.
מציק לו שהוא לא מצליח להתעניין, אומר, עזוב, הבנת מה אתה חופר מסביב? כי הוא מנסה למצוא עניין. עכשיו אני אומר לך, שמה שהוא מדבר זה מאוד מעניין. לא, אחרת לא הייתי גם עונה לו. עכשיו תסתכל, אם אתה תהיה יותר אמיתי עם עצמך, אז פשוט אתה יכול לשאול אותי למה אני מדבר איתו בכלל, הרי מה מעניין בזה? פשוט תשאל את השאלה הספציפית הזאת. תבין, ואז אולי תקבל תשובה מעניינת, ואז אולי תצליח להתענן בדו-שיח שלנו. כאילו במקום להחליט שמשהו אומר, זה לא רלוונטי, לא זה סיפור, יכולת לעשות הפוך, לשאול למה זה רלוונטי, למה זה מעניין. כי הוא בעצם שואל בשאלה שלו, יש שאלה גדולה מלובשת שם. הוא בעצם שואל את שאלת השאלות. האם יש נוסחה מוחלטת שדרכה אפשר לגרום לכל אחד להגיע לאחדות וככה? כי אם הייתה, אז אתה יכול להפעיל אותה על עצמך. תבין, זה בעצם, הוא מנסה להבין את החוקיות שלפי המכתב השכל. שזה בעצם אומר, לנסות להבין מה החוקיות שלפי המביאים מישהו לאחדות. זה בעצם השאלה שלו. תבין, זה לא סתם שאלה, השאלה שלו, זה שאלה מאוד רצינית. זה לא את השאלה הזאת, אבל השאלה הזאת, שאתה כבר אומר אותה אותי, כביכול, זה לא מעניין, כי אני יודע שאין תשובה לשאלה הזאת. אי אפשר לתת לכולם לאכול מזון שיהיה דיין לכולם. תקשיב, אני קשה איתך, שאתה יודע. אני גם לא יודע, זה לא משהו שזה... אבל עוד הפעם, אתה צריך להגיע למחנה נמוך כדי שכולם יהיו. לא שאתה עולה יותר גבוה, פחות יבין. תקשיב. אתה יודע את זה בוודאות של 100%. אני יודע כלום, אבל... אז למה אתה רוצה לדעת? אני רוצה שתגיד את האמת. נו. לעצמך. אני לא יודע כלום. יודע גם משהו. האמת היא שגם עכשיו אתה לא מתכוון. האמת, שכל מה שאני אגיד, יש את הנגד שלו, יש את ההפוך שלו. והאמת, והאמת היא שכשאתה אומר את זה, אתה לא באמת מתכוון לזה. גם זה האמת. כשאתה מוציא משפט מהפה שלך, כשאתה אמרת לו משהו, תוך כדי שאמרת לו, אתה באמת חשבת... לשאלת השאלות שלי, שתמיד אני שואל, למה יש לי העדפה על זה או על זה ולמה? תעצור שנייה. אני רוצה להסביר משהו. מלא אנשים טוענים שהם אומרים, אני יודע שכל מה שאני אומר, ההפך נכון, ועכשיו אני אגיד מה שאני רוצה. אבל לדעת שההפך נכון, זה אומר שתוך כדי שאתה אומר את המשפט, אתה מבין למה ההפך שלו נכון. זה נקרא לדעת שההפך נכון. אם אתה רק מאמין, אם אתה רק מאמין שההפך נכון, זה נחמד, אבל זה לא היה פה העניין. אתה צריך להגיע למצב שכשאתה מעביר עליו ביקורת, תוך כדי שאתה מעביר עליו ביקורת. אמרתי שאתה מעביר עליו ביקורת? כן, שאדם מעביר עליו ביקורת, אמרת. מה זה כשאם? אתה צריך להגיע למצב שאם אתה אומר משהו, תוך כדי שאתה אומר אותו, אתה מבין למה ההפך שלו נכון. תוך כדי, לא שאתה אומר, תקשיב, אני לא יודע שום דבר, גם ההפך נכון, ועכשיו אני אגיד מה שאני רוצה. אז לא יש שאלה אם הוא יגיד דבר כזה, אוטומטית. לא, אבל אז הוא ידבר בצורה מדויקת. עכשיו תסתכל, עכשיו בוא נחזור לנושא הקודם. אתה אמרת שאתה יודע שאין שום נוסחה להביא את כולם להחליט בככה, נכון? אמרת שאתה יודע את זה. כן, שואה גרעינית. מה? שואה גרעינית. אתה עושה את כולם, כולם יגולה. לא, אנשים יישארו. תקשיב, מה שאני בעצם בא לומר, שנינו יודעים שאתה לא יודע. ומאחר שאתה לא יודע את זה בוודאות, לכן אנחנו מדברים על זה, לדון בזה. עד שתדע את זה בוודאות, או שלא.